אמא, תודה והערכה אני שולחת אלייך, דעי שכבוד רב יש לי כלפייך. נתת והשקעת בי לילות נעים, ועל כך אני מודה כל יום לאלוהים. אמא, היום יום הולדתי, ולא יכלתי לבקש מתנה יותר טובה ממך. יש אנשים שמאחלים בריאות, אושר, באושר, ואני מאחלת לכולם שיקבלו אמא כמו שיש לי. אמא, שתדעי שאת בליבי בכל מקום, כי אני בלעדייך לא הייתי פה היום. ב5 מילים עם משמעות כבירה, אני אוהבת אותך, אמא יקרה. אמא, לימדת אותי איך לאהוב, לימדת אותי להבדיל בין הרע והטוב. אף אחת את מקומך לא יוכל להחליף, כי את אמא היחידה ואין לך תחליף. אמא, אני גאה להיות ילדתך, כי את מיוחדת ואין כמותך. תמיד אני אהיה כאן לחזק את ידך, ואזכיר לך ולכל אחד אחר שאת מדהימה ועלייך לא אהבתי. אמא, אין לי מילים לתאר, פשוט אדם נפלא ביותר. אמא, שתמיד תומכת ועוזרת, ולכולם בשמחה את הלב נותנת. אמא, תודה לאלוהים שיש לי אותך. את מלכה, את פייה, את תוצר, את מלאך. אין כמוך אמא, את אחת ויחידה. וכל מה שנותר להגיד זה תודה.
חבר'ה, היה טוב? ותאהבה לכולם! כולם, המון מזל טוב. אני נורא מתרגשת אחרי כל הילדים האלה שריגשו אותך ואותי גם, ואני מאמינה פה את כולם. אני לא יודעת אם המילים יצאו לי, אבל אני אשתדל. זה ברכה מכל המשפחה. מזל טוב לשולמית שיובל עברה. אנחנו יושבות וחושבות מה אנחנו נכתוב וכיצד אותך נברך. המשימה לא קלה, ורק מהסיבה שעשייתך הייתה רבה. כי יובל הוא תקופה ארוכה שאצלך הייתה מלאה בעשייה וברוכה. מילדות היית חרוצה. את בעלך אברהם הכרת ובצדק עליו לא ויתרת. הבאת לעולם ילדים נפלאים שלך הרבה נחת הם גורמים. ימי הולדת מעולם לא שכח והרבה מתנות לנו חילק. את אוזן קשבת להמון אנשים שאת עצתך תמיד מקבלים.